אשכח מכירים, לעולם לא אשכח. בוא, בוא, בוא. בוא, שב פה, בוא. שב, שב, בוא אחרי זה הרב ניר. מה? בסדר, בסדר, אוקיי, ככה נמצא. Thank you.
בשירים, איפה יוסף עידו? אתה פה? לא. איפה הוא? יוסף, תראה איזה. אתה מברך שהכל. ברוך אתה, אדוני, אלוהי המלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמרנו ש... הזכרנו לפני יומיים שיום חג, יש יום חג, נולד לנו ילד, ספר השני, בן שני, זה תורת הישיבה. נכון שיש לנו כבר סדרה של מאורנו, חובה סדרכים, שהיא כבדה מקומה מונח, אבל פה זה עולם בפני עצמו. קיבה מועד, כרך שני של שבועות. אני רוצה לקרוא לפניכם את ההקדמה שכתבתי פה לספר. ואם תשאלו אותי למה צריך שאני אקרא את ההקדמה, אפשר לקרוא את ההקדמה בפנים. נכון? שאלה. אז מה התשובה? ענית. אני את התירוץ הקושייה. בוא נגיד ככה, עכשיו אתה צריך לקרוא. גם אחרי שתשמע אתה תקרא. ובכלל הקדמות יש בהם הרבה תוכן. יש הרבה דברים טובים בהקדמות. רב אברהם זה חזיק לברכה, משהו בקז הרב. אבל אתה רואה ספר? תסתכל מי כתב, תקרא את ההקדמה, תראה מה מדובר. גם אתה לא קורא את הספר, אבל לא קורא את ההקדמה תקרא. יש אידך גיסא. טוב, בצד השני, בואו נלמד. מה אומר הרב הראל? רבי הראל, מה אומר? יש לי לקרוא את המילים, יש לי לשמוע את הניגון מאחורי המילים. ומה זה אומר? בכלל, היה אסור לפי עיקר הדין להוציא את הספר הזה לאור. למה היה אסור? אתה רואה שבעל פה אסור לכתוב. עיקר הדינה, זה כל זה עת לעשות השם פירות תורתך. מעיקר הדינה, דברים שבעל פה, היא הייתה עכשיו לכותבה בכלל. אז לכן בכלל היה אסור לכתוב, והיה צריך רק לשמוע. מפה אל פה, מנשמה לנשמה, מדור לדור. נשמה שסופגת תורה, מעבירה אותה הלאה, וזה מרים הלאה. זה מה שצריך, ככה צריך לכלל. אז לפחות אם לא המאמר, לקרוא אותו מתחילתו ועד סופו, לפחות ההקדמה, שזה הפתח של העניין. אז בואו תשמעו רק... אתה תקום, תרחם ציון, כי עת לחננה קיבה מועד. קיבה מועד, וממועד למועד, וממועד למועד, הולך הוא יתברך וכונן את עמו. אתם מבינים שיש פה תרתי משמע, קיבה מועד, אתם מבינים את שם הסדרה, קיבה מועד, ברוך השם קיבה מועד, הנה הוא בא והולך, קיבה מועד זה הגאולה, קיבה מועד, שבע מועד, ממועד למועד, פסח השבועות, מועד למועד, אז תאזינו. אתם עדיין הזמנת, עכשיו תעזור. וממועד למועד הולך הוא יתברך וכונן את עמו. ומפרק לפרק עם ישראל הולך ומתקדש ומתרומם, וציון הולכת ונבנית. בהתרגשות והתחדשות אנו מוצאים את הכך השני בסדרת קיבה מועד אחרי השבועות. זכות גדולה היא שאוצר בלום על עיצומו של יום. על מעמד הר סיני, על קדושתה ואורה של התורה, מופיע מבית מדרשם. דברי קודש אלו נכתבו באהבה ללא סוף לתורה, ולדובר המסתתר בה ומתגלה בה תדיר. אני חוזר עוד פעם. שווה לחזור על המשפט הזה כמה פעמים. דברי קודש אלו נכתבו באהבה ללא סוף לתורה, ולדובר המסתתר ומתגלה בה תדיר. והופיעו והתחדשו מתוך מעיינות החיים המפקים בבית המדרש. ומשקים, מפקים את המדרש, ומשקים מאות ואלפים נשמות צמאות לדבר השם המתגלה בדורות אלו בארצנו הקדושה. להסביר או זה מובן? מובן, מה להסביר או לא? מובן, אוקיי, אולי. אין תורה
כתורת ארץ ישראל. להאיר נרדמים ולהביא חיים של תואר ורעננות רוח, לחדש ימינו כקדם. מה שרציתי לשאול אתכם, אם אתם שומעים, זאת אומרת, כוונתי לשאול, האם אתם קשובים ופתוחים למעיינות החיים שזורים את המדרש שלנו, ונכנסים לרוח הזאת ולזרם החיים הזה של לזכות, לספוג תורה, ודרגה השנייה זה לחדש בתורה. הזוהר הקדוש אומר שמי שמחדש בתורה, זה עילה על כל עילאים. תחשבו על, על העניין הזה, לחדש בתורה, זה לומר, אתה מוסיף תורה בעולם, תורה אמיתית, תורה כזאת שמברכים עליה בקעת התורה. תחשבו כמה, אתה אומר, ברוך אתה השם, אשר בחר בנו, אתה אומר תורתו, מתחיל לקרוא, מתחיל לקרוא את הספר. מה פה שבא, איך אפשר לברך? אתה אפשר לברך משם ומלכות? אפשר לברך משם ומלכות בשביל לקרוא את הספר? מה התשובה? לא שאפשר, שחייבים, שאסור, אסור לקרוא את הספר הזה בלי לברך בתורה התחילה. איזה. והספר הזה נכתב מתוך מגמה להגדיל את התורה, להוסיף אור תורה ולחדש בתורה ולחדש את הרוח של הנשמות, ולכן צריך לברך, ברוך אתה השם, מתן התורה. שבו איזה פלא, איזה דבר, איזה חידוז. ולכן אומר הזוהר, כשאדם מחדש בתורה, הוא כאילו בורא עולם חדש. בורא עולם. עכשיו, אז כמובן שבעולמות העליונים, הרוחניים, זה ככה. אבל אפשר לטעום את זה גם בעולמות שלנו. איך אפשר לטעום בעולמות שלנו? שמעתם פעם איזה חידוש גדול, איזה דבר תורה של... הלכתם איתו. הרבה פעמים אני מקווה. לא פעם ולא פעמיים, נכון? אתה נכנסת פנימה לתוך הדבר תורה, לתוך החיד, לתוך העניין, והתעמקת בו ו... או הקשבת לאיזה מהלך, נכנסת ו... נפתח לך איזה שער. אז בשבילך עכשיו, יש שמיים חדשים, וארץ חדשה. אני זוכר, כדוד, לא כל כך טליה, כדוד, לא מחור, בגיל 20, 21, כ"א, כ"ב. אז נפתחנו לתורת הרב זכר צדיק לברכה. זכות הרב רכב, שיחיה, אנחנו טובים. אני זוכר שזה לא היה חידוש אחד, זה היה עולם שלם שנפתח. זה היה ממש להרגיש שמיים חדשים וארץ חדשים. אני כאילו מסתובב, הכל חדש, הכל חדש. אומרת השאל, הכל חדש, חדש לגמרי. זה היה ממש חוויה עמוקה מאוד של שמיים חדשים וארץ חדשים. וזה גם, זה קורה באופן כולל. זה גם קורה בחידוש, אתה שומע חידוש גדול, אתה נכנס לחידוש, זה קורה לך בפנים, משהו נפתח, אתה רואה שמיים חדשים וארץ חדשה. וזה בחוויה הטעימה שלנו, כל שכן מה שקורה בעולמות הפנימיים העליונים, שזה... הרבה יותר לאלה ואלה מזה. אז כל זה אני אומר מתרחש, אנחנו צריכים להיות חלק מזה. לספוג תורה ולחדש בתורה, ולהתחדש איתה. אני רוצה להפוקה מ... נגיד, לא להסתפק במחשבות פשוטות של מושג כמו פרשנות, או כמו... יש כל מיני מילים שהם כאלה... מצמצמות את האור הגדול ואת כוח החיים הגדול שיש בתורה. הפכות להיות הרבה יותר ידע ותרגומים אינטלקטואליים, ולא מכוון לרוח היוצרת שיש בתורה, לרוח הקודש שיש בתורה, לפעימות החיים שיש בה. אמר לי בחור לפני כמה ימים שדיברתי את שיחת העומק הזה, בחור, כבר כמה שנים בישיבה, והיה דיבור על השלב הבא. ואז שחזרנו את כל הסיבות של הבחירה שלו בישיבה וככה. הוא אמר לי, תראה, לקח לו זמן איך שהוא תרגם וניסח את התובנה הזאת, אבל אמר לי, באתי לישיבה בין השאר בגלל שרציתי לחוות ולקלוט את החיים שבתורה, לא רק לדבר על התורה, ולחשוב עליה, ולהתפלסף עליה, וכל מיני סברות ורעיונות, וכל מיני אינטלקטואליה, להשתעשע ברמת אינטלקטואלים על התורה, אלא להיות חלק מהחיים שבתורה. ככה אמרת. אז זה, לזה אני מכוון, שאני אומר, פעימות החיים. אז אני אחזור על המשפט האחרון, אין תורה כתורה ארץ ישראל, להאיר נרדמים, ולהביא חיים של תואר ורעננות רוח, לחדש שמנו כקדם.
כלומר שאנחנו לומדים תורה וקוראים תורה וחידושי תורה, אנחנו רוצים להתחדש, לחדש את הרוח הפנימית של ישראל, של כל אדם ישראל. ומתוך זה לחדש את הדורות, לחדש את, את הפנימיות שלנו. תפילתנו, שספר זה יתרום לייחוד בין ישראל, אורייתא, והקדוש הקודש ברוך הוא, קדוש ברוך הוא. ייחוד, נגרום ייחוד. כי אם יש חידוש תורה ולא יעשה ייחוד, היינו, לא מחבר. דיברנו על זה נכון, בשיעורים לפני שבוע, בשבועיים, דיברנו מה זה תורה, אז דיברנו שהרב קוק אומר שם, יש מגמה אחת לתורה, לעורר את האדם לצאת מהממדים החיצוניים, לממדים הרוחניים העליונים הנשגבים שבו, להתייחד עם הקדוש ברוך הוא. זה ייחוד, קודשה בריחו, אורייתא וישראל. הם בתוך תוכם, הם מיוחדים בעצמם. זה קורה תמיד, גם אם לא נראים חיצוניים, אבל באמת זה ככה, ולכן חידוש תורה עושה ייחוד, חבור, ישראל אורייתא וקודשה בריחו. ויביא אור וחיים, פירות ופרי פירות. סימן לחיים שיש פירות. אם יש פירות, סימן לחיים. שאתה אומר תורה, אם התלמיד סופג, או השומע סופג, משפיע עליו, אתה לו כוח, ואחר כך הוא אומר את זה לאחרים, והוא אומר את זה לאחרים, זה פירות, יש פירות, יש פרי פירות, זה פועל, זה משפיע. זה מספיק חזק בשביל להנביע. זה חיים. אז זה סימן לחיים. אם זה נעצר, זה, אוקיי, זה אין חיים. אבל אם זה ממשיך הלאה, יש חיים. אז שיביא אור וחיים פירות ופרי פירות. למה פרי פירות? כי כשאתה ממשיך חיים לעולם, אתה ממשיך חיים שהם הרבה מעבר לכוחך. זה כמו גרעין של עץ. יש בו פירות, יש בו פרי פירות, פרי פירות, פירות. והכל יצא בתוך הגרעין של עץ, כי יש פה חיים. עכשיו, אנחנו לא יצרנו את זה. המשכנו את זה לעולם. אנחנו לא יכולים ליצור את... עד עכשיו, ניסו, אנחנו כבר... המדע מתקדם, טובי המוחות, מנסים ליצור תא אחד של חיים, ולא מצליחים. הם יודעים לקחת תא אחד ולגדל אותו. תרבט אותו, שבט, תרבט, לגדל. אבל לא יכולים ליצור את החיים. להמשיך חיים קיימים. אז אנחנו לוקחים חיים של תורה, ממשיכים אותה הלאה. אז מה שאנחנו מעבירים הלאה, יש בו כוח חיים שלו. הוא עובר הלאה, ועוד כוח חיים, ועוד כוח חיים. זה הסימן. פירות ופרי פירות, מחיי עולם שנטע בתוכנו, להאיר לארץ, קיבה מועד. אחר כך יש פה תודות לבורא עולם, צריך להוסיף. עודים אנו לבורא עולם, אשר חיינו וקיימנו וגיינו הזמן הזה. היה רואה באמת לקחת איזה... לברך, בלי חולצה, לברך על הספר. התחילה, היה ראוי. מה אנחנו פוחדים במרכות? לכן צריך להביא איזה משהו חדש. וזיכרנו לעסוק בתורה באהבה ולהוציא לאור את הספר הזה. תודה מיוחדת למרן ראש הישיבה המבורי ולרעייתו, הרבנית אם ישתחיה. הנושאים בעול הקמת הישיבה וסגסוגה בתורה ובקמח בשנות תור. זה ככה. אנחנו לא יודעים כל כך כמה עמל. השקעה, מסירות נפש, תפילות, מאמצים, עומדים מאחורי העולם של הישיבה. בקמח ובתורה, בלי סוף. כמה, איזה לתאר את זה. אולי אני רוצה לתת לכם משל מהעולם שלכם. אני יודע שיש לכם דבר שמאוד מאוד חשוב לכם, כמו אדם ילדים שלו, ואתם דואגים על זה, וזה יקר לכם, וזה חשוב לכם, וכל פעם שיש איזה חיסרון, אתם מצטערים על זה, ואתם... זה רק הצער, אני אומר, רק המוכנות, ניסה בעול הזה, זה דבר ענק. אז באמת צריך להגיד להם, צריך להכיר בזה, מה? חולה מכם עליי, כן. כאן לבעל הקורא, יש כנס בעובייה של קורא. אז באמת צריך לדעת את זה, צריך לדעת להכיר טובה, להכיר תודה למאמצים האדירים האלה. וגם לכל הרמי, כל מי ששותף, כל מי שפועל ויוצר, כולם עושים בעולם שנים. ניתן השם לסייעתא דשמיא בכל פועלם, בריאות ושמחה להם, בכל המשפחה, שנים מענים יהיו, מנהלי הישיבה וכולי.
כל מי שהיה שותף, ובפרט ליוסף אהוביה עידו, וניסים אלאלוף, שלקחו על עצמם. זה לא רק המאמצים, לא רק הדחיפה, לא רק העריכה, אלא האמונה והאמון שזה יצא לאור. וזה הדבר הכי חשוב, חבר'ה, הכי חשוב, נכון יוסף או לא? הכי חשוב, תדעו לכם, לעבוד אפשר, לעבוד מוקשיים אפשר, אבל הדבר שהכי יכול להפיל, וגם פה יכול להפיל את זה בקלות, זה היה, האם יש סיכוי או אין סיכוי? האם יש סיכוי, יש סיכוי, יש סיכוי, יש סיכוי, זה השם. ולא להגיד, יש סיכוי, זה יצא לאור. יצא, תעשה, יצא. זה הכוח. אז יישר כוח לכל העבודה, ובמיוחד על האמונה הזאת. על האמון הזה, שזה יצא וזה יצליח. אני יכול לומר לכם שגם בספר הקודם, היה שאלה יותר גדולה בעיניי, חוויה שלי. בסוף עכשיו, וזה היה לנו דיון, יוסף אומר שעכשיו היה פגישה יותר גדולה. אני בחוויה שלי, בפעם הקודמת הייתה פגישה גדולה. היה, האם יצא או לא יצא. גם עכשיו היה, גם עכשיו. אז צריך את המסירות, וזה, ויצא. אז הנה יצא, ברוך השם. ולרבי דוד מוקנר, שהשקיע, עורך הראשי, ולכל הצוות העריכה שלנו, מי זה פה? בואו נקרא לכם. עורכי משנה, צלל, כל אחד ששותף, מקום פה, בא, שתורם, וגם בזה. לא רק שאתה לכתף, נתן כתף באנרגיה, ב... יאללה, אנחנו עובדים על זה, הולכים על זה. זה לא מובן מאליו. קדם יכול להגיד, שמה, גדול עליי, לא מספיק משלם בשבילי, לא מספיק, לא בטוח שיצא, ואם יצא, יצא, וכו' וכו', הרבה טענות אומנו. ואפשר לבוא ולהיכנס להיות שותף. אז אני רוצה לקרוא את השותפים פה. גלעד אבואב, שמואל בדש, שמואל בדש, יהודה ברגר, תן לברוכים, רבי ראל דוד, תמר חדד, אופיר חסן, אריה כהן, תמיר כהן, דוד כהן, פשש, כהנים. יצחק אריה ליכטמן, אלישה ליכטמן, איפה אלישה פה? שי שמעון מנדלבאום, דוד נאמן הבית, אלון סימנטו, הנה. ארון עובד, איפה אורן עובד היום? איך הוא לא פה עכשיו, זה עדות? הוא נחש שעבד כל היום. רואי רחמים, יעירת בי ולשמע, ריינס. ו? מה איתי? איך הוא נחש? טוב, תכין כאילו. אז ברוך השם שזכינו. וזה נכס הדורות, אתם עוד 10 שנים, בעזרת השם, תרצו להתכונן לחג השבועות, תגידו, בואו להתכונן, תזכרו בהתוועדויות, בשיעורים, איך להתכונן לחג השבועות, מה, לא זוכר כבר נכסים מהשיעורים, פותחים את הספר, רק עוברים על השמות, של כל ניחוחות בית המדרש, יעלו בכם, ותקראו ותתבשמו ותתחזקו. אמר לי אחד הבוגרים על הספר הקודם, הוא אומר לי, תדע לך, יהודי היום בן 38, הוא אומר, תדע לך, הספר על פורים, עברתי אותו מכריכה לכריכה. נהניתי מכל מאמר, כל מאמר, התחלתי את זה, ואת זה, ואת זה. מכריכה לכריכה, יהודים בין 38. תחשבו על מה אנחנו מדברים. בעזרת השם, גם אתם תראו את 38. תזכרו, התוועדות, תף שין פי ג' מתי זה גיל 38? תף שין, מתי זה? פי ג' תף שין. תף תף, מה? תף תף. אתה לא יודע איזה שיעור אנחנו לא יודעים. תף תף ג' תף תף ג' מה תף תף? כן, תף תף ג' תף תף ג' עוד 20 שנה, תף תף ג' תזכרו את ההתבודות הזאת תף תף ג' עוד 20 שנה, תף תף ג' מי שרוצה שיכניס פתק בתוך בקבוק תזמין את זה לא 20 שנה, יוציא את זה פה בהגימה הזאת, שתהיה בנויה כבר. ויוציא ויגיד, אנחנו בדף שם פי ג' דיברנו על הספר כיבה מועד, שעוד 20 שנה נלמד ממנו תורה, ונתכונן לנו לחג השבועות, הלוואי שיהיה בירושלים. הלוואי, הלוואי, כל יום, צפים, חכים. תשמעו, אם היה בית המדרש כמה שצריך להיות, אני לא הייתי פה עכשיו. הם הולכים שם להתכונן. כל הכהנים שהיה שם בבא, זה, כולם. אם תמידה כבר תהיה תורה שעמתית את זה. עוד יותר. אין דבר כזה לא רלוונטי. כל תורת אמת, היא מחיה את כל התורות עד ימי ימי מוסיפה עליהם. אין דבר כזה לא רלוונטי. כל עץ חיים זה כמו עץ. עכשיו עוד יותר, אין מה, תגיד לי, כל הדורות לא רלוונטי.
כלום הבל, אתה רוצה תהיה הבל, לא שם השם, מה זה הבל? הבל, אתה חושב זה... הבל, הבל זה פותח את השער. או הבל הפה, יש לך דמה על זה. אבל אין דבר כזה, אין דבר כזה. קדוש לעולם קיים. אם זה קדוש באמת, אין דבר. אם זה קדוש באמת, ככה אני חושב. לא אומר סתם. טוב, אז תזכרו, תף תף פי גימל, זה מתאים. תשאלו אתכם מה בהתוועדות תף שפי גימל, תגידו, תף תף גימל. ואני מזמין אתכם על 20 שנה באיזה... מה? תהיה תורה גדולה. ואני מזמין אתכם בלי נדר, בשביל השם שייתן חיים לכולם, עוד 20 שנה להזכיר את ההתוועדות ולבוא ולאסף ולהגיד, הרב, אמרת לפני 20 שנה, הנה, כיווה מועד אחרי 20 שנה. ניגון, תן לנו ניגון. אתה תקום, מה? אתה תקום. Yeah.